But it's so dark, I can't see anyone. They can see you, I promise you. Hey, אפשר להנמיך את המוזיקה רק, בבקשה? חברים, אנחנו רוצים להתחיל. I just wanted to say a few words before the next panel. I know it's the end of the day and we're all tired. But we have two more sessions that are really worth it. I did want to respond to what was said on the panel earlier, because it's some of you may have noticed that I like data and that I like to be very מדויקת on data. And some of you have read the דוח of the מבקר המדינה that came out a few weeks ago. And then like a few days ago, I should say, like Thursday last week or something. And this one sentence came everywhere in the media, and that was repeated here on the panel, that only 2% of the sordim, of the survivors of the mesibot got the entire treatment they needed. This number is actually completely wrong, so I just want to make sure that at least in this room we know that. What they were saying is 2% of the sordim used the full 36 sessions that the Bituach Leumi is willing to pay for. The 36 number is not based on anything, as you guys know, right? It was 12, and then it went up to 24, and then it went up to 36. וזה לא מבוסס על כלום. And the fact that only 2% used the 36 doesn't say anything about their health. Some people need 6 sessions, and some things short, and some people need 12, and some people need 24. I just want to make sure, like, that at least in this group we help correct some of the shortcuts that are happening in the press, because as much as we can say not everything is perfect in the country, and as much as we can criticize the government, this is not something we could say. This is nothing that's based on nothing. All right, that's it. I had to say it. Oh, and by the way, we wrote a response to the דוח מבקר המדינה, where we took some of their points and responded what we would have responded to them, and we shared it with the Ministry of Health. But if anyone is curious and wants it, let us know. הכי יפה לראות אותך מהנהנת, נכון? אני לא... מהנהנת על... כן, אבל נראה לי שאת בפוזיציה שאת נמצאת בה על שורדי המסיבות, נראה לי שאת יודעת למה את מהנהנת. אז כן. כולנו מקווים שמישהו יודע משהו, ובשביל זה התכנסנו פה מלא אנשים עם המון המון ידע. וקצת תוכנית פעולה, ונתחיל. אני שמח להזמין את פרופסור אורלי מנור. איתה תצטרפנה אליה רעות אוחנה, סגנית מנהלת מערך החדשנות של כללית שירותי בריאות, פרופסור ענת ברונשטיין, דיקנית בית הספר לפסיכולוגיה של ברוך איבצ'ר, פרופסור נורית ירמיה, מחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית, ואמיר נתן, מייסד... תודה רבה, סליחה. מייסד, שותף ומנכ"ל סיקוול קר. תודה. ראשית אני רוצה להודות לגילה ולאייל גם על עיקר, על יצירת עיקר, וגם על היום המיוחד הזה. בפאנל אנחנו נעסוק במצוקת כוח האדם בבריאות הנפש במגזר הציבורי. זה בעיה לא חדשה, כבר למעלה מעשור, היא הוחמרה בקורונה, ההיקף שלה עלה בסדרי גודל בעקבות המלחמה. אנחנו יודעים את זה ממטפלים, ממטופלים, ממבקר המדינה, את העובדה אנחנו יודעים. אנחנו לא נדבר על הבעיה, אנחנו נדבר על פתרונות. עכשיו אפשר לחשוב על פתרונות ארוכי טווח, שאנחנו נכשיר עוד למשל פסיכיאטרים או פסיכיאטריות, ונכשיר גם פסיכולוגים ופסיכולוגיות קליניות, וההכשרה היא ארוכה, ואנחנו חושבים על דברים קצרי מועד. אז נדבר על שני מודלים שיכולים לשפר את המצב של המחסור בכוח אדם, אבל הם קצרי מועד. המודל הראשון זה המודל המדורג, ובעצם המטרה היא קודם כל להעניק מענה נפשי לפי הצורך, במועד ובמגבלות כוח אדם ותקציב. זה נשמע נפלא.
אנחנו יודעים שלמטופלים שונים יש צרכים שונים, ואם נסתכל על הסקאלה כולה, למשל בעקבות טראומה, הרי בצד אחד, והזכירו את זה היום, יש כאלו שכלל לא הזדקקו להתערבות מקצועית. בקצה השני יש מטופלים שיצטרכו טיפול בעצימות גבוהה. הם יצטרכו פגישות רבות, רצף של פגישות, של אנשי טיפול, בעלי הכשרה ארוכה וכולי. אבל אפשר ליצור משהו בתוך הרצף הזה. ליצור מדרג, לתת מענים נוספים, בכך להרחיב את בסיס המטפלים על ידי הכשרה שהיא תהיה יותר ספציפית, יותר קצרה, למשל ולא רק, למשל להכשיר עובדים סוציאליים בעלי תואר ראשון שיוכשרו לסייע למטופלים בקבלת כלים להתמודדות עצמית, אבל כל זה תחת הדרכה, פיקוח מותאמים ועבודה במסגרת משותפת, במסגרת רב מקצועית. אנחנו לא הראשונים, יישמו כבר מודלים כאלה, ואחת הדוגמאות זה אנגליה. בישראל בתקופה האחרונה יש מספר מיזמים בכיוון הזה, נערכות הכשרות, נשוחח על זה. מענה שני, טכנולוגיה. חבר'ה, אנחנו אומת הסטארט-אפ, יש לנו תרומה מאוד רצינית לתחום של טכנולוגיה וחדשנות בבריאות, במה אנחנו יכולים להסתייע בטכנולוגיה בתחום הזה. אנחנו גם מאוד מצטיינים בנתוני בריאות, זה אחד האסט של מדינת ישראל, הנתונים של הקופות וכולי. אז תחום של טריאז', תחום של ניהול טיפול, תחום של איתור מוקדם, האם אנחנו יכולים להתקדם עם זה? אולי AI יכול לעזור לנו. בכל הפתרונות האלה יש יתרונות, אבל יש גם סכנות. אז אני רוצה להציג באמת את ארבעת המשתתפים, פרופסור נורית ירמיה מהאוניברסיטה העברית, לשעבר המדענית הראשית של משרד המדע והטכנולוגיה, פרופסור ענת ברונשטיין קומק, דיקנית בית הספר לפסיכולוגיה של אוניברסיטת רייכמן, משמאלי הגברת רעות אוחנה, סגנית ראש מערך החדשנות ומכון כללית למחקר, ומר אמיר נתן שהוא מייסד שותף וגם CEO של החברה סיקוול קר. אז את השאלה הראשונה, ענת, אני מפנה אלייך. המודל המדורג. מה הניסיון שלך מהמודל? אחרי שתספרי לנו קצת על הניסיון, אני רוצה שתתייחסי קצת לנושא של הרגולציה. הכשרת מטפלים חדשים דורשת רגולציה, דורשת קבלה על ידי הגופים המקצועיים, על ידי נותני השירותים. איך את מציעה להתקדם בנושא הזה? ויש לי עוד שאלה, הזכרתי שיש המון קבוצות שעוסקות בזה. איך נדע מי עושה מה? איך נתקדם עם זה? ענת, בבקשה. טוב, אז קודם כל תודה רבה, ובמסגרת השבעה באוקטובר אני חושבת שקרו כל מיני הזדמנויות, ואחת מהן זה באמת תומכי בריאות הנפש, נאמני חוסן, יש להם הרבה מאוד שמות, שהיה להם מקום כנראה מזמן, לפחות בעיניי. אני יודעת שיש הרבה מאוד התנגדות לדבר, הקופות מרגישות את זה היום כשהן מנסות ליישם את זה, אבל זה משהו שכמו שאת אומרת לא המצאנו בארץ, עם כל הכבוד לסטארט-אפ ניישן, קיים בעולם, נחקר בעולם, לא בכל מקום מושלם, גם ב-UK יש הרבה מגבלות והרבה מחקר שכבר מעיד על האתגרים, אבל בהחלט יש לזה מקום. אנחנו בשבעה באוקטובר בערב פתחנו את חמ"ל החוסן באוניברסיטת רייכמן, והכשרנו לא בוגרי BA אלא סטודנטים במהלך BA, 50 חברי סגל מבית ספר לפסיכולוגיה הדריכו כמה מאות סטודנטים שעשו עבודת קודש, ועכשיו אנחנו רואים את זה בעבודה עם הקופות, בהכשרות עם הקופות השונות. לשמחתי אנחנו עובדים עם כל ארבעת הקופות באופנים שונים. סיימנו מחזור ראשון של מכבי למשל, שזה באמת שופרה דה שופרה של בוגרי BA. אני מסתכלת על גבי, אני יודעת שהוא תמיד אומר הקב"נים בצבא, זאת אומרת זה משהו שלא חדש, בוגרי BA. אני רק רוצה לאתגר את המערכת המספיק מאותגרת לעוד שלב, שגם לדבר על סטודנטים במהלך התואר הראשון, בטח שנה שלישית, אבל אני רוצה להגיד שגם שנה ראשונה ושנה שנייה עשו עבודה מופלאה. איך לעשות את זה? לאט, בזהירות ומאוד מאוד במקצועיות, כי אני כן מאוד מסכימה, כמו שאתם מבינים ומכירים בטח, יש המון ביקורת, והביקורת צודקת אם זה יעשה to Israeli style.
אם זה לא יהיה מהודק ולא יהיה ממוקצע ולא יהיה תחת בקרה של מחקר, וזה לא צריך מחקר לפייפר לז'ורנל, זה צריך להיות מחקר מלווה מעריך, we can be in deep trouble. ואנחנו לא רוצים את זה, כי חס ושלום לא לפגוע באוכלוסייה שגם ככה מאוד מאוד פגועה ובמצוקה. אבל אני חושבת שאנחנו רואים עכשיו עבודות מאוד מאוד יפות, יש כבר מאות אלפי טיפולים בחלק מהקופות, מאות טיפולים בקופות אחרות. רק בשבוע שעבר פגשתי את המדריכים של מכבי, שבאמת התרגשתי, מזמן לא ישבתי בפגישה וכל כך התרגשתי לשמוע מה תומכי ברה"ן עושים. אז אני חושבת שהפוטנציאל הוא אדיר, המערכת צריכה שינוי וזה שינוי מבורך, אבל צריך לעשות את זה נכון ומקצועי ומהודק. ואיך את חושבת שאנחנו יכולים שהגופים המקצועיים, את מדברת על ההתנגדות, יקבלו את זה? אז לא פשוט, אנחנו במחקר בשניידר חווים התנגדות, כולל בשניידר לפרקים, שזה מקום שמכיר מחקר, מכיר מערכות, זה לא פשוט, וצריך לעשות הכשרת לבבות, וצריך לכבד את ההתנגדות, וצריך לראות איך עובדים ביחד כדי להיכנס לאט לאט, למשל דרך מחקר, שאנחנו כבר רואים, אנחנו עושים את המחקר הזה במרפאת אובדנות בשניידר, עם ילדים אובדניים שמופנים לתומכי ברה"ן, שדרך אגב, כרגע יש לנו 20 ילדים ראשונים, זה ממש ממש ראשוני, אבל אני כבר אומרת על ה-20 ילדים האלה, לפחות בהתרשמות הקלינית, זה עובד, אנשים מוכנים לבוא לתומכים, אנשים, זה מחזיק אותם, נראה מה המספרים יגידו כשיהיה לנו יותר דאטה, אבל צריך להבין, צריך לקבל את ההתנגדות הזאת, ומצד אחד להגיד למערכת, wake up and smell the coffee, כל החבר'ה שמתנגדים, זה כבר קיים, זה יצא לשטח, ומצד שני, באמת לראות שהמתנגדים לא יצדקו, זאת אומרת, לעשות את זה מקצועי, אז להקשיב למתנגדים, זה חשוב. אוקיי, נורית, אני מבינה שאת חזרת מביקור נוסף, לא ראשון בבריטניה, אני רוצה שתספרי לנו קצת על החוויות שלך משם, מה המסקנות שלך לגבי יישום השיטה משם לפה. דיברו פה קודם בבוקר על ה-VA ואמרו כמה המודלים האמריקאים זרים לנו, אנגליה יותר דומה לנו וה-NHS יותר דומה לקופות, עדיין הפערים גדולים, מה את אומרת? אז תודה רבה. חזרתי באמת רק הלילה מעוד ביקור באקדמיות ובמרפאות שבהן התוכנית של ה-PWP, ה-Psychological Well-being, שהיא התוכנית שהומלצה על ידי משרד הבריאות לתומכי ברה"ן, מתקיימת בהן, וזה באמת מאוד מעניין, כיוון שכל מה שענת אמרה, אני לגמרי איתך ומקשיבה לזה היטב, ואכן אנחנו אחרי 7 באוקטובר, חווינו, וכאן נאמר כל הזמן, מדינה בטראומה, מדינה בפוסט טראומה. אנחנו חייבים לזכור שכפי שניצה אמרה, בסופו של דבר הטראומה זה איזושהי כותרת, וכל אחד הוא עם מופעים שהם שונים. אז צריך לדעת באמת לא להיצמד לפרוטוקולים, לעבוד עם פרוטוקולים כשזה מה שמתאים, אבל יחד עם זאת גם לזכור שאנשים הם אנשים, ויש סימפטומים, ויש את הגישה שעובדת עם סימפטומים, ויש גם את הצרכים של אנשים שצריך לעבוד איתם, ובסופו של דבר אין ספק שבארץ מיד אחרי 7 באוקטובר קמו הרבה מאוד התארגנויות, ההתארגנות הנפלאה שלכם ברייכמן שאנחנו עבדנו איתה בחמ"ל האזרחי, גם אנחנו הקמנו מענה שתוך יומיים היו לנו כ5,000 מתנדבים ומאות פניות כל יום עם השותפה שלי דוקטור הדס שרבני סיידון, ולמדנו על כל הצרכים ועל מה שקורה בארץ. ואחד הדברים שככה אני קצת ממשיכה את השאלה הקודמת שלך גם וענה גם על הנוכחית, זה שקמו הרבה מאוד מיזמים מאוד יפים, ועכשיו הזמן הוא באמת לעשות סדר. כשמתחילים משהו, מתחילים מתוך צורך, מתוך אין ברירה, עושים את הטוב ביותר שאפשר באותו זמן, אבל כעת זה הזמן לסטנדרטיזציה, זה הזמן לרגולציה, זה הזמן למדדי איכות שלא קיימים עדיין בתחומים שלנו. אז זאת שאלה, האם הכשרה של X שעות היא בעצם ההכשרה הנכונה, או האם הכשרה של X פלוס Y או X פלוס Y פלוס Z, זאת אומרת מהי ההכשרה הנכונה. גם כאן נאמר, וכשבדקנו הדס ואני את התוכניות שקיימות ברחבי העולם, מהר מאוד הבנו שהתוכנית האמריקאית של ה-VA לא מתאימה לישראל, ועברנו על התוכניות השונות שקיימות,
והתוכנית הבריטית היא תוכנית שמצאה חן בעינינו, כיוון שזו תוכנית שכבר חיה 18 שנים עם הרבה מאוד הערכה ומדידה. היופי בתוכנית הזו היא בכך שהתוכנית נבנתה על ידי ה-NHS, על ידי משרד הבריאות הבריטי, ביחד עם האקדמיות, אוקיי? אז היום בכדי שאפשר יהיה להעביר את ההכשרה הזו, צריך לקבל אישור מהממשלה, אוקיי? יש אוניברסיטאות שהן מעבירות את ההכשרה, שהיא הכשרה של learning on the job, כלומר היא בסופו של דבר נמשכת 45 ימים, 30 ימים באקדמיה, 15 ימים מחוץ לאקדמיה, למידה עצמאית מוכוונת, וזאת למידה שיש סרגל, כלומר כל מוסד שמעוניין לעבוד ביחד עם המרפאות, כי מהיום הראשון צריך להתקבל גם לשירות ציבורי וגם להכשרה באקדמיה, חייב לקבל את האישור. כלומר אין כזה דבר שפה זה ככה ופה זה ככה ופה זה ככה. כמובן שזה נכון ש80% הוא בערך זה הסרגל, ואחרי זה כל מקום נותן את התוספות של הפיצה שלו, כפי שאני הרבה פעמים אוהבת לומר, ויש גם את ה-learning on the job, ששם מקבלים יותר את מה שצריך. אז אני חושבת שאת שואלת על האתגרים ועל מה שלמדתי, למדתי שא' צריך לדבר עם האנשים שעושים את זה, וזה בהחלט לא עבודה קלה, וצריך למצוא, אם דיברו כאן קודם על חמלה, אז צריך למצוא גם את הדרך לחמלה עצמית וגם חמלה לאחר בכל ההכשרות הללו שאנחנו עושים, כשאחת הסכנות הגדולות או האתגרים הגדולים זה באמת לא להכשיר אנשים שאחרי זה חוזרים לארגונים ולא עושים שום דבר מההכשרה שהם קיבלו, שהמדריכים חייבים להיות אנשים שמכירים את הפרוטוקולים באשר הם, בין אם הם לדיאגנוזה, בין אם הם לסימפטומים, בין אם הם לצרכים, ושככה אם אני אסיים, כי אני מסתכלת על הזמן, זה באמת לזכור שאנחנו חייבים בעיניי כרגע להיות בארץ במצב שאנחנו נמפה את מה שקורה, מה באמת מתאים למדרגה הראשונה. הג'וינט עושה כרגע, יוצא במיזם, המיזם של הג'וינט מקסים, זה באמת מדרגה ראשונה. מה מבין כל מה שקורה הוא במדרגה השנייה, ותמיד המדרגה השנייה כוללת גם את המדרגה הראשונה, היא לא בלתי נפרדת. ואם עוד לרגע אחד כן לחזור לארץ, מבחני התמיכה הם אך ורק לקופות החולים. כאן הצביעו קודם שהקהילה, כשמדברים בקופות החולים, זו הקהילה. אבל יש קהילה הרבה יותר רחבה, שמשוועת גם לכל ההכשרות הללו, שכרגע עדיין לא מתוקצבות על ידי המדינה, ואני חושבת שזה משהו שכן צריך לתת עליו את הדעת, כי הקניבליזם שקורה כרגע, שדוקטור שמואלי דיברה עליו קודם, הוא בהחלט דאגה גדולה, ואנחנו יודעים שבכדי שתהיה מערכת צריך להסתכל על כל המטריקס, ולא רק על מרכיב אחד. אז אולי בזה אני אסיים שזה עוד אתגר גדול, זה באמת להסתכל על איך בסופו של דבר בריאות נפשית זה משהו שהוא בכל מדרגה, אוקיי? ובכל מדרגה יכולים לקבל את העזרה שמתאימה, ואיך בסופו של דבר אנחנו רוצים לדאוג לכלל תושבי המדינה באשר הם. תודה. אני עכשיו אפנה אלייך רעות. קודם כל אני רוצה לשאול אותך קצת לגבי מניעה. בכללית יש חצי תושבי ישראל מבוטחים בכללית, כלומר זה באמת גוף גדול. האם יש לכם כלים טכנולוגיים או אחרים או איזושהי פעילות פרואקטיבית כדי לבחון מי הם אלה שזקוקים לטיפול? והדבר השני זה האם יש לכם כלים טכנולוגיים שיכולים לייעל את עבודת הטיפול? אז ראשית תודה ותודה על ההזמנה. אז נתחיל ככה לדבר על הצד המניעתי. באמת עם פרוץ הלחימה אנחנו כבר עוד בתקופת הקורונה עוסקים רבות בכל התחום הזה של preventive medicine, ואמרנו איך אנחנו יכולים גם כאן בעצם לפעול ולזהות את האנשים שהם זקוקים לעזרה ולא בהכרח גם יודעים שהם זקוקים לעזרה. כאן היה יותר אתגר כי אין מספיק דאטה, כלומר תחום בריאות הנפש שהוזכר רבות במהלך היום עם כל אתגריו,
אז גם אתגר הדאטה הוא משמעותי ורב, אבל בכל זאת יצאנו עם מאמץ ופיתחנו מערכת של שאלונים דיגיטליים הכי בייסיק, מבוסס על שאלונים מתוקפים של טראומה, דיכאון וחרדה, ועוד כמה שאלות מפתח כדי להבין ולאפיין את אותם מטופלים, ובעצם המערכת הזאת פועלת עד היום בכללית. אחת לשבוע יוצאים שאלונים בהתאם לאזורי מטרה שאנחנו ממקדים. בהתחלה זה היה בדרום, אחר כך עברנו לצפון, וכל פעם אנחנו נעים ככה לפי טרגטים שמסמנים לנו כרגע. השאלונים האלה נשלחים למטופלים ב-SMSים, המטופלים עונים, ובעצם מי שעבר רף קליני מסוים הוא מקבל טלפון פרואקטיבי ממוקד בריאות נפש, שגם אותו הקמנו מיד עם פרוץ הלחימה. המוקד הזה מאויש על ידי אנשים שהם בעלי הכשרה, פסיכולוגים, עו"סים, והם בעצם עושים את הטריאז' הראשוני. לפעמים זה מסתיים באותה שיחת טלפון, לפעמים זה מועבר באמת למאמני חוסן, שזה עוד תוכנית שפועלת גם בכללית, לפעמים זה עובר לטיפול יותר מסיבי, כי הצורך הוא יותר אינטנסיבי, אבל החשוב הוא שאנשים מקבלים את המענה שהם זקוקים לו, ובמהירות. כלומר, סגרנו מעגל בצורה מהירה, ולא לחכות לתור בעוד איקס זמן. עוד קצת על הנתונים, אז אומנם פותחים את ה-SMSים משהו כמו 4%, וזה סביר ל-SMSים שנשלחים ככה לא על ידי הגורם המטפל, אבל מתוך אלה שהשלימו את המענה, כ-40% הם אנשים שעברו את הרף הקליני, ו-70% מתוכם טענו שהם לא פנו לשום טיפול, והם זקוקים לעזרה. כלומר, נגענו באוכלוסייה כזאת שבאמת צריכה את המענה. בהסתכלות קדימה, אנחנו צופים שכבר נתחיל לאסוף מספיק נתונים גם במהלך הזה ועוד מהלכים שאנחנו עושים בקופה, ואז אנחנו בעצם נפתח מודל פרדיקציה שהוא יותר אינטנסיבי ומבוסס Machine Learning, במטרה באמת לדייק עוד יותר את האנשים שזקוקים להתערבות הזאת, וכמה שיותר מוקדם, ועל זה לא צריך להכביר. בפן הנוסף של ייעול הטיפול המטפל, מהלך נוסף שאנחנו עכשיו בוחנים אותו, והוא רלוונטי אגב לאו דווקא לבריאות הנפש, זה איך אנחנו מייעלים את הזמן הכל כך יקר שיש למטפל במפגש עם המטופל. הרבה מהזמן הולך על הקלדות ותיעוד, ורוב הזמן ככה על המחשב. בעולם הזה של בריאות הנפש אנחנו יודעים שזה עומד על משהו כמו 20 דקות כדי לסכם תהליך של אינטק. תחשבו על הזמן היקר שאפשר היה להקדיש אותו לטיפול עם המטופל. אז יש כל מיני כלים, שמעתי את המילה קו-פיילוט, שאנחנו עכשיו בוחנים אותם. הטכנולוגיה החדשה של GenAI בעצם פרצה לנו דלת לעולם חדש של אפשרויות. אני אגיד שזה עוד לא שם, כלומר אנחנו עוד צריכים להסתכל על זה בזהירות ואחריות. העולם הזה של גם מ-voice לטקסט, בעיקר בעברית, הוא עוד לא מספיק משוכלל, וכאן זה אגב דורש מאמץ לדעתי לאומי כדי לעבוד ולשפר את המודלים האלה, בייחוד גם בז'רגון הרפואי, אז ככה אני מרימה את הדבר הזה, ואחר כך זה גם היצירה של סיכום איכותי והמלצות שרלוונטיות למטופל. אז גם כאן יש כל מיני סטארט-אפים שפועלים בכיוון הזה, ואנחנו גם איתם בקשרים ובוחנים. בקרוב נצא עם מכרז כדי שזה יאפשר לכל מי שירצה להשתתף לבוא ולהגיש, אבל בסוף צריך לראות איך זה נותן ערך. וכשעשינו ככה סקר עם מטפלים, מבחינתם אם זה מקצר להם ב5 דקות, זה לא מספיק, זה לא good enough. כלומר, כשאתה הולך לבחון טכנולוגיה, אתה צריך גם לראות שהיא באמת נותנת ערך לקוח בקצה. בין אם זה מטפל, בין אם זה מטופל, לפעמים ככה כאוהבת טכנולוגיות זה מאוד נוצץ וככה מרגש מאוד, בייחוד התקופה הזאת, אבל צריך לבחון אותה בצורה מאוד מאוד אחראית, וצעד אחרי צעד להעיז, לגעת בה, אבל כל הזמן עם מחקר ונתונים, לראות שזה באמת נותן את המענה הנכון, ומייצר את האיכות הטיפולית שאנחנו כל כך רוצים אותה. טוב, זה נשמע מעניין, ואנחנו צופים קדימה ומחכים שיהיה פתרון כזה. אבל לפני זה אני פונה אליך, אמיר. אם אנחנו מסתכלים על כל מיני ורסיות של הטיפול המדורג,
עולם צרכים חשובים של קודם כל של הנושא של טריאז' ואחרי זה ההתאמה בין צורכי המטופל וכישורי המטפל וניטור וניהול כל העניין הזה. איזה תשובות טכנולוגיות יש לנו שיכולות לעזור לנו פה? אז אני אצטרף פה לדברים שנאמרו פה קודם, כי למעשה העלו הרבה מאוד אתגרים בניהול של תהליכים של עבודה עם non-clinical workers או ניהול של stepped care, וזה הדבר שהיה בראש שלנו כשאנחנו פיתחנו את הטכנולוגיה של סיקוול קר. אנחנו היינו ערים לקושי הגדול הזה, לפער הגדול באנשי טיפול, והזמן שלהם הוא באמת זמן מאוד יקר והם עושים עבודה מדהימה, אבל הם לא מצליחים להגיע לכולם, ומבחינתנו זו הייתה הבעיה הכי כואבת, ולדעתי היום זה עדיין הבעיה מספר אחת, לא רק בישראל אלא בכל העולם. ואנחנו יצאנו עם משימה לפתח טכנולוגיה שמאפשרת לארגוני טיפול לעשות פי 3, לתת מענה שהוא פי 3 לאוכלוסייה יותר גדולה מאשר הם עושים היום עם אותו כוח אדם. ואת זה עושים, דיברו פה הרבה על מחקר, עושים עם דאטה. זאת אומרת, דבר הכי חשוב בתוך העוגן המרכזי של הפעילות הוא נתונים, ולא רק לצורכי מחקר כשלעצמו מחקר randomized trial, אלא לעבודה השוטפת. נתונים צריכים להיות לנגד עיני המטפל כל הזמן. הוא חייב לעבוד מול המחשב, מול הנתונים, ולהיות סוג של אנליסט של המטופלים שלו, והמערכת שלנו עושה את זה. היא מאפשרת, היא כלי תומך החלטה שאוסף נתונים גם בצורה פסיבית דרך סנסורים בטלפון וגם בצורה ו-wearables וגם בצורה אקטיבית דרך שאלונים, בשביל לתת תמונה מלאה למטפל איפה המטופל שלו נמצא בתהליך הטיפול. וזה גם הדבר הראשוני לכל התהליך של טיפול בעצימות משתנה. כשאנחנו רוצים לעשות טיפול בעצימות משתנה, אז אינטק זה השלב הראשון, ואנחנו רוצים האינטק ואז הטריאז' בשביל להבין איזה רמת עצימות מתאימה לכל מטופל ומטופל. האם הוא צריך עכשיו את ה-treatment as usual שלנו פעם בשבוע עם פסיכולוג ובליווי של פסיכיאטר, או שמספיק לראות את אותו בן אדם רק פעם בחודש, או להפנות אותו לעובד סוציאלי שמלווה אותו כתומך טיפול ומבצע guided self-help. יש מגוון של עצימויות, והעצימויות שמגיעות לקהל הרחב בסופו של דבר, לסקייל גדול של אנשים, הם כאלה שהם נשענות על עובדים שיכולים להיות עובדים, או non-clinical workers אנחנו קוראים לזה, שהם עוברים הכשרה קצרה, מקבלים כלי שמאפשר להם תמיכה מלאה בתוך תהליך הטיפול. ה-guided הוא guided גם למטופל, שעושה הרבה מאוד עבודה עצמית, אבל גם guided למטפל. המטפל יודע מה הוא צריך לעשות בשבוע הזה עם המטופל שלו, על איזה נתונים הוא צריך לעבור בשביל לתת לו את המשימות הבאות לשבוע הבא, וככה ללוות את תהליך הטיפול. אני אתאר שני דברים שאנחנו עושים היום, אחד עם לקוח שלנו בארצות הברית שעוסק בהפרעות אכילה, והם התחילו לפני 2 וקצת עם 4 אנשי טיפול, והיום הם הכפילו את מספר המטפלים שלהם, הם בערך 8 אנשי טיפול קליניים, אבל יש להם 80 מאמנים, ואותם 80 מאמנים יחד עם 8 אנשי טיפול נותנים מענה למאות אנשים בחודש. ואיך הם עושים את זה? הם עושים בשלב הראשון אינטק עם המערכת שלנו, זה אינטק דיגיטלי שנעשה בצורה ברובו עצמאי. הטריאז' מבוצע בתמיכה של הדאטה שאנחנו אוספים באמצעות המערכת ופסיכיאטר ופסיכולוג, ולהם יש 2 עצימויות טיפול. אחת זה הפניה לטיפול דיגיטלי, הכל נעשה ברימוט, הפניה לטיפול דיגיטלי עם פסיכולוג קליני, בסדרה של מספר פגישות על פני כ3 חודשים, כשיש כל הזמן איסוף של נתונים מהאפליקציה שלנו, והרבה תהליכים של patient engagement בין הסשנים עם המטפל. והעצימות השנייה היא עצימות שמפנים למאמן. המאמן, בארצות הברית יש ממש הגדרה, coach, שאותו coach מלווה את האדם, הכל בטייפ תרפי. הוא לא פוגש אותו אפילו בזום, הוא פוגש אותו רק בטקסט, ובטקסט הזה הוא מסייע לו בתהליך הטיפול, הוא משקיע בין 20 דקות לגג 30 דקות בשבוע באדם, לרוב זה יותר 20 דקות, ותומך בו בתוך התהליך הזה.
הבן אדם, המטופל מקבל מידע פסיכו-חינוכי, תרגילים, משימות שהוא צריך לבצע, שאלונים, וכל המידע הזה מופיע בדשבורד למאמן, ואם יש אנומליות או מידע נוסף שאנחנו מזהים, אינסייטס מתוך המערכת, זה מופנה גם לפסיכיאטר ולפסיכולוג שהם בלמעלה של המערכת. אז המודל הזה עובד מאמן מול מטופל, ומאמן מול הסופרוויזור שלו, שזה או פסיכיאטר או פסיכולוג שמלווים את התהליך. בנוסף, הם בונים צוות מולטי דיסציפלינרי, הם עובדים פסיכיאטר, פסיכולוג, מאמן, ודיאטישן ומאמן משפחתי. במערכת שלנו יש גם אפליקציה לבני משפחה, ב-Eating Disorder זה Family Based Therapy, בשביל לממש אותו צריך לתת כלים למשפחה, גם איך להתנהל מול האהוב שלהם, וגם ל-wellness שלהם עצמם, לראות איך הם עצמם מתנהלים בעניין הזה. והדבר הזה עובד בצורה חלקה עם אחוזי נשירה מאוד מאוד נמוכים ותוצאות דומות ל-treatment as usual. וזה מה שיפה בתהליך הזה, כי הוא הרבה יותר חסכוני, הוא גם מאוד ממוקד, ומה שיפה בו יש לו גם סוף והתחלה. וזה לא עכשיו אני מלווה אותך ואני לא יודע מתי התהליך יסתיים, יש יעדים מאוד זה ברורים. מתחיל לעשות הגירה לישראל, עלייה? יפה, אז התהליך הזה, אני אגיד הדבר השני שרציתי לשתף, הוא קשור לעולמות של הפוסט-טראומה, אנחנו עכשיו עושים תהליך מאוד מאוד מעניין, השותף שלנו פרופסור יונתן הפרט היה פה בפאנל הקודם, באוניברסיטה העברית, למעשה אנחנו לוקחים פרוטוקול שיונתן פיתח, מבוסס CPT לעולמות של פוסט-טראומה, ועושים בדיוק את אותו דבר, בונים יחידות לימוד, יש כמה עשרות יחידות לימוד בטיימליין סדור על פני שבועות מוגדרים, כאשר המטפל יודע בדיוק מה צריך לקרות בכל שבוע ושבוע, והמטופל מקבל אפליקציה. באפליקציה הזאת הוא מקבל את כל המידע שחשוב שהוא יקרא, ויתרגל, ומשימות שהוא צריך לבצע, הוא עונה על שאלונים ונאסף ממנו מידע, וכל הדבר הזה מוצג לצוות המטפל. ואנחנו מתחילים ממש בקרוב מחקר קליני, יחד עם שיבה ביונד, ששם אנחנו, יש 3 קבוצות של נחקרים, אחת זה ה-treatment as usual, אנחנו רואים את הקבוצה הרגילה, הקבוצה השנייה זה פסיכולוגים קליניים מנוסים שעברו הכשרה ל-ICPT, למעשה לפרוטוקול הדיגיטלי שאנחנו מפתחים יחד עם יונתן, והקבוצה השלישית זה אנשים שהם או בשנה האחרונה שלהם או לא מנוסים, שגם עוברים הכשרה קצרה, והמטרה שלנו זה להראות שבאמת התוצאות שאנחנו צריכים להשיג עם אותם מטפלים לא מנוסים, הם זהות לפחות לתוצאות של אותם מטפלים מנוסים שמבצעים את הטיפול הזה. ואני אגיד רק, אני אמרתי שהיעד שלנו זה לעשות פי 3, כשאני מדבר עם יונתן הפרט, אז הוא אומר היעד הוא פי 5 יכול להיות, לא פי 3. שאיפות. וזה בן אדם שאני סומך עליו. אז אני עכשיו אתן לענת ראשונה ולנורית שנייה הערות, ובסוף לרעות. הערות על מה ששמעתם. אז אני רוצה רק לשים את הנושא של טכנולוגיה, אני יודעת שבכותרת שלנו יש טכנולוגיה, ואני רוצה לשים את זה בכותרת יותר חדשה, רחבה של חדשנות. שפן אחד שלה הוא טכנולוגיה, ומי שמכיר אותי יודע שאני בעדה, מפתחת, שותפה, מאמינה, לא טכנופובית בעליל. אבל חשוב לי להגיד באותה נשימה שחדשנות היום בארץ, וזה נאמר לאורך היום הזה, היא גם חזרה לקהילה וחזרה למקורות, ואני רוצה אפילו להגיד מקורות, אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל מקורות היהודיים שלנו או הדתיים שלנו, הרוחניים שלנו, בזכות חוות החוסן וחוות שווים שכבודו פרוכטר מוביל ביחד עם יורם בן יהודה ויהודה שיושב פה, לי נפתח, כבר שמעתם אותי אומרת את זה כמה פעמים אז סליחה לכם, נפתחה לי קריירה חדשה בעולם בריאות הנפש ובחדשנות ובשילוב של טכנולוגיה מחוץ לחדר הטיפול, בשילוב של חדשנות מחוץ לחדר הטיפול בתנועה, במוזיקה, ברוח, באנרגיה, באמונה, אפילו אני אגיד באמת משמעות במובן הכי רחב שלה, שאני רק רוצה לשים פה, למרות שהכותרת שלנו היא טכנולוגיה. תודה. תודה, ממש, ממש. אני אוסיף שאני תמיד צריך בעיניי לחשוב
על ה-5W and 1H question, who, what, when, where, why and how. ולכן השילוב של חדשנות אנושית ביחד עם חדשנות טכנולוגית זו התשובה. מחקרים מלמדים אותנו שיש סקטורים שלמים באוכלוסייה שלא מעוניינים בשום דבר שקשור לטכנולוגיה, ל-AI. חלק מהאנשים אין להם את האוריינות הדיגיטלית הנחוצה. יש מחקרים שמראים לנו שאנשים מוכנים לחכות 2 כדי לפגוש בן אדם לטיפול ולא לקבל את זה מ-AI. אז השילוב הזה של חדשנות אנושית עם חדשנות טכנולוגית, כאשר ברור גם בתוכנית הבריטית כל מפגש נפתח בהערכה ומדידה. אין כזה דבר שאין הערכה ומדידה כדי לדעת בדיוק איפה האדם נמצא, אם הוא מקבל את מה שהוא אמור לקבל או האם הוא אמור לעבור סטפ אפ, לפעמים זה גם מסטפ אפ, מיותר למעלה להגיע ליותר למטה. אני רוצה ככה עוד משהו, כיוון שכל התחום הזה מאוד התחיל לעניין אותנו. אני לא יודעת כמה אנשים מכירים כאן את הרפליקה. מכירים את הרפליקה? יש איזושהי תוכנה שבעצם מאפשרת לך AI ליצור את הדמות שאתה חפץ ליצור, ואתה יכול ממש ליצור איתה קשר, להתחתן איתה, כלומר זה כבר מחליף לגמרי. זה כמובן בעיקר, זה משהו שווה להסתכל על זה, כי זה הדבר הכי קיצוני שאני מכירה בתוך ה-AI. זה הסטארט-אפיסטית היזמת, זה היה מישהו שנפטר והקימה את הדמות שלו, ומשם זה התפתח, והיום מיליוני אנשים משתמשים בזה ברחבי העולם. ואני ככה חוזרת למה שתום אנסל, שהוא היה ראש ה-NIH, אמר לפני כבר יותר מעשור. אמר, אני חשבתי שהמהפכה הפרמקולוגית תגמור את כל הצורך במפגשים אנושיים, ועובדה שלא. אז אני רק אומרת גם וגם, וכמו שענת אמרה כל כך יפה, גם תנועה וגם רוחניות וגם דת שצריך באמת את המקום הזה שזה personalized ושזה מותאם לאדם מתוך כלל האפשרויות הקיימות. רעות, אתם עשיתם איזושהי הערכה בנושא של הטיפול המדורג. מה את יכולה לספר לנו? אז בעצם מאמני חוסן הם כבר בכללית עובדים שנה. יש לנו כבר 7,000 מטופלים שעברו הכשרה בתוכנית, וכמו שנאמר, הכל נעשה בצורה מאוד מוקפדת ואחראית. בוחרים מקרים קלים של דיכאון, של חרדה, וגם לפני טיפול המטופלים ממלאים שאלונים, ואחרי טיפול גם ממלאים שאלונים, ואנחנו יכולים לראות שראשית, מבחינת ניהול סיכונים לא קרו אירועים חריגים. כבר נרגעים, נושמים. כן. והלאה רואים כמה דברים מעניינים. אחד, שרואים שיפור בחלק מהמטופלים, וגם עוד מדד מעניין זה שמה קורה לאותם מטופלים 90 יום לאחר הסשן הזה עם המאמני חוסן, ומעל ל-90% לא נזקקים לטיפול של בריאות הנפש. כלומר, אתה מזהה את המקרים הקלים בזמן הנכון, עם התערבות נכונה, ואתה יכול אחר כך למנוע דברים הרבה יותר מסובכים, ואני חושבת שזה נכון להרבה דברים בחיים. אז אם אני אסיים בעוד משפט של משהו שלא תכננתי להגיד, האמת, אבל ענת ככה פתחה לי. אני חוויתי טראומה אישית. אבא שלי נפטר בצורה מאוד לא אנושית, וזה קרה לי עוד לפני 7 באוקטובר, וככה תמיד אמרתי לעצמי, למה זה קרה? מה אני תמיד חיפשתי, כאילו מה, את חושבת שבסוף כאילו החיבור של האדם למשמעות ולאמונה נתן לי הרבה כוחות, ואני ככה רואה אתכם כקהל, וחלקכם מטפלים, חלקכם עובדים ביוזמות טיפוליות כאלה ואחרות. שימו לב לנדבך הזה, הוא קריטי, הוא משמעותי. כאדם שאוהב את טכנולוגיה והיא חשובה והיא חלק, זה רק נדבך. בסוף האדם הוא עולם ומלואו, והחיבור שלנו למשמעות, לשורשים שלנו, הם קריטיים, הם משמעותיים לנו בכלל במעבר בעולם המטורלל והמטורף הזה. וגם כעוד אמירה, אנחנו כאומה צריכים להתאחד על זה כביחד.
וזה נכון, שמעתי גם קודם פה שלא כולם מסכימים על הכל, וזה בסדר, אבל עדיין אנחנו עם יהודי חי וקיים, צריך לזכור את זה, זה השורש שלנו, זה המהות שלנו, זה מה שיחזיק אותנו דורות לאורך היסטוריה, וזה מה שגם מחזיק אותנו כאן קדימה לעד. תודה. אני חושבת שרעות דיברה על עניין הביחד, ובאמת פה היום הייתה לכם תרומה לעיקר לעניין הביחד, שיש פה תורמים ויש פה מטפלים ויש פה אנשי אקדמיה ויש פה אנשי ממשלה, והחשיבה המשותפת היא משהו מאוד חשוב, אז תמשיכו כך ותודה רבה לכולכם.